זה טיפול שאתה לא מרגיש שזה טיפול. זאת אומרת, הרבה פעמים אני מגיע לקבוצה והם פשוט עושים סרט, והם תוך כדי עוברים את התהליך, לא בידיעה שהם עוברים איזשהו תהליך או טיפול. פשוט קורה, זה זורם לבד. אני חושב שזה הרבה פעמים יתרון, שאני מגיע לקבוצות שהן לא במודעות לזה שהן עכשיו, אנחנו בטיפול עכשיו, אנחנו יושבים על הספה לטיפול, אלא הם פשוט עושים סרט, והם עוברים את זה בחלק.